ואומר שר הביטחון משה בוגי יעלון, הוא מכוון אליך, מסע הצתה ושיסוי חסרי תקדים בחומרתם נגד הרמטכ"ל וצה"ל, במקום אחריות יש שרים שמגלים הפקרות. שיתקפו אותי ויגבו את החיילים. ובכל זאת האמירות החריפות של שר הביטחון כלפיך, יש עליך אחריות כחבר הקבינט? תראה, הנושא זה לא בנט או בוגי, הנושא היא מה נקודת המוצא שלנו כחברה. היה חייל בשדה קרב. השאלה אם אנחנו אוטומטית כנקודת מוצא מייחסים לו כוונות זדון, או שאנחנו מייחסים לו כברירת מחדל לפני חקירה, הרי החקירה עוד לא קרתה חקירת מצח, האם אנחנו אומרים, הוא שם כדי להגן עלינו, על מי הוא מגן למען השם? כרגע, בדקות שאנחנו יושבים פה, יורד גשם בחוץ. יש אלפי חיילים מגבול הצפון ועד סיני ששומרים עלינו, אנחנו צריכים לגבות אותם. כן. זה הבסיס של דרג מדיני, זה לגבות את חיילי צבא ההגנה לישראל, ואנחנו עם החיילים. על זה אין מחלוקת, כי אף אחד בעולם או אף אחד בישראל לא חושב שלא צריך לתת גיבוי. השאלה איך מתייחסים למקרה חריג, שעל פניו כנראה כמקרה חמור. אז אני אגיד לכם שמה אני הייתי עושה לו הייתי שר הביטחון וראש הממשלה. יום חמישי בבוקר, אירוע קשה מאוד, שני מחבלים מרצחים יוצאים להרוג אזרחים עם סכינים. הם נורים במקום האירוע, כן, יש אירוע בעייתי, אני לא מתכחש. הייתי דבר ראשון אומר, בואו נחקור. יש לנו סטנדרט מאוד גבוה, הייתי קובע מה הסטנדרט של צה"ל, סטנדרט מוסרי גבוה מאוד, ניתן לחקור. למה ומה בער לכל כך הרבה אנשים, הן בממשלה, הן באופוזיציה, כולל מי שישב פה, לחרוץ גורל, כבר בחמישי בצהריים, אחר הצהריים, לפני חקירת פיקוד, לפני חקירת מצח. יותר מזה, תחשבו אתם חוקרי המצח. כל צמרת המדינה כבר חרצה את גורל החייל. עכשיו אומרים, לכו תחקרו. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אם הולכים לחקירת מצח, בואו נמתין. זה המינימום האפשרי. טוב, השר נפתלי בנט, תודה רבה לך, שר החינוך. תודה רבה.